יותר כאן! חדשות טובות! ארצות הברית סוף סוף אישרו נישואים חד מיניים בכל 50 המדינות! זהו! Love wins! אין יותר הומופוביה! ניצחנו! Love wins! אתם חולים, יש לכם דעות חולניות, אתם משמידים את עצמכם וזה טוב לנו. מי שלא אוהב יהודים הוא נאצי, כן. ומי שלא אוהב נשים הוא פסיכופת. בהחלט בעד מניעת מצב שבו יותר ויותר נפשות צעירות נלכדות בתוך העניין ההומואי. תעברו לפתיח, תחתכו לפתיח. די עם הבלונים, זה לא... אין... די! אז, האם הומופוביה עדיין קיימת? הולי שיט כן! פלוס... למה זה? אבל מאיפה מגיעה הומופוביה? האם היא מגיעה מפיית ההומופוביה, אשר מגיעה כל לילה ומפזרת עלינו דעות דביליות בעודנו ישנים? ההומופוביה, כמו רוב הפחדים שלנו, מגיעה מבורות. ועד כמה שהייתי מת להיכנס בכל מי שאמר אחרת, אין לכם מושג. אני חייב לקבל את העובדה שלא כולם יודעים את אותם הדברים ולא כולם קיבלו את אותו החינוך. אז, הנה 6 דברים שהומופובים תמיד אומרים, ולמה הם בולשיט. 1. אני אפרודיטה. הומוסקסואליות זה לא טבעי. קודם כל, מה זה טבעי בכלל? אנשים כל הזמן אומרים, זה לא טבעי, זה אמור להיות גבר ואישה. ובכן, אתם יודעים מה עוד לא טבעי? מחשבים, משקפיים, חשמל, מכוניות, המזגן שמקרר, התנור שמחמם, וכמעט כל דבר בחיי היום-יום שלנו לא טבעי. ואני חושב שהשאלה האמיתית פה היא לא טבעי, לא טבעי, אלא יותר, למי אכפת? 2 אנשים מבוגרים אוהבים אחד את השני, מחבבים אחד את השני, נמשכים אחד לשני, או סתם בכלליות חושבים שהשני נראה... מה אכפת לכם? אם זה לא פוגע באף אחד, למה זה משנה? אם אנחנו כל כך אובססיביים לגבי מה שטבעי, אז אולי כדאי שנחזור לגור ביער ונלקט מזון מהרצפה במקום להזמין פיצה עם M&M's עליה. אני לא המצאתי את זה, זה אמיתי לגמרי. 2. התנ"ך אוסר את זה! תראו, אני אישית מקבל את ההדרכה הרוחנית שלי מפרקים ישנים של סיינפלד, אבל אם אתם מאמינים בתנ"ך ושואבים את המוסריות שלכם ממנו, חשוב לזכור שהתקופה התנ"כית הייתה תקופה אחרת לגמרי. בתקופה התנ"כית היו דברים באמת לא מוסריים שהיו חוקיים לחלוטין, משעבוד וסחר בבני אדם ואפילו פדופיליה. פסקי הלכה חדשים יוצאים כל הזמן, והדרך שבה דת רואה הומוסקסואליות צריכה להשתנות. וכבר יש מספיק דתיים שמסכימים איתי על זה. היי, אם ספיידרמן מקבל ריבוט כל שנתיים, אני חושב שהגיע הזמן לרפורמה. בסדר, פיטר, הבנו, אתה מרגיש השם שדוד בן מת. בסדר, עם כוח גדול, הבנו, שתוק כבר. 3. ילד צריך אבא ואמא. כן, כי הורים סטרייטים מעולם לא דפקו ילד. למה אמא? למה? במחקר שנערך באוניברסיטת מלבורן בשנת 2014 גילו שילדים להורים חד מיניים מאושרים בדיוק באותה המידה ואפילו בריאים יותר ב6% מהאוכלוסייה הכללית. שאגב, זה המידע השני הכי מעניין שלמדתי מכל זה. הראשון הוא M&M's על פיצה? למה? מה שכן פוגע בילדים האלה זה לא שהם גדלים למשפחה לא נורמלית, אלא שהחברה מתייחסת אליהם כאילו הם לא נורמליים. כן, אבל זוגות חד מיניים לא יכולים להביא ילדים לעולם, ועל כן זה יביא להרס הציביליזציה וקץ האנושות! אז חשוב לזכור שהם תמיד יכולים לאמץ, שזה הדבר הכי מדהים שאתה יכול לעשות עבור ילד. רק רגע, לא הם לא. מעבירים אותם קשיים ענקיים שמונעים מהם מלתת לילד בית חם, כי שוב חושבים שהם לא נורמליים. כן, אין ספק שהם הלא נורמליים. 4. בסדר, אז הם לא יכולים להתחתן, ביג דיל, אני לא רוצה להתחתן. זו פחות אמרה הומופובית כמו שזו פשוט אמרה מטופשת. למי אכפת אם אתה ספציפית רוצה להתחתן או לא? מוסד הנישואים מגוחך בעיניי, אני מודה. אבל מה שיותר מגוחך בעיניי זה שמונעים זכויות בסיסיות מבני אדם כאילו משהו פגום בהם. זה קצת כמו שתבוא למסיבה ואז ברגע שתיכנס המארח יבוא אליך ויגיד לך היי, רואה את הבייגלה הזה שם? אז לכולם מותר לאכול ממנו חוץ ממך. אבל זה בסדר, גם ככה אני לא כזה אוהב בייגלה. מה אכפת לי שאתה לא כזה אוהב בייגלה? אני אוהב בייגלה! תנו לאנשים האלה להתחתן! אוקיי, ייתכן שהאנלוגיה שלי קצת התפרקה שם בדרך. 5! אני לגמרי סבבה עם הומואים, אבל שיעשו את זה בבית שלהם, אני לא צריך לראות את זה. עם זה אני דווקא מסכים לגמרי, בעצם רגע, מה ההפך ממסכים לגמרי? כן, אני לא מסכים עם זה בכלל. מה אכפת לך אם 2 אנשים שאוהבים אחד את השני מחזיקים ידיים או מתנשקים בציבור? הם לא אמורים להתאים את עצמם לרמת הנוחות שלך. לי למשל, לא נוח לראות אנשים אוכלים בצורה מלוכלכת. קוראים לזה מפית, ישמוק! ובכל זאת, אני מכיר בזכות שלו לאכול מה שהוא רוצה, איך שהוא רוצה, כי זה לא ענייני. למרות שנו, בחייאת קומקום, תעשה טובה, תנקה קצת את הפה, זה מגעיל! מילא אני רואה את זה, אבל למה הילדים שלי צריכים לראות את זה? אני לא רוצה שהם יגדלו להיות הומואים. אם הילד שלך הומו, אז צר לי לאכזב אותך, הוא הומו. אין לך מה לעשות בנידון, וזה לא קשור אליך. וכן, באמת זה הפחד הכי גדול שלך בתור הורה, שהילד שלך יגדל להיות במערכת יחסים עם בן אדם שהוא אוהב. זו אכן טרגדיה נוראית בשבילך. בוא נחזיק אצבעות שהוא יגדל להיות סוחר סמים במקום. ואם הילד שלך לא הומו, זו הזדמנות מעולה להיות, איך קוראים לזה? כן, הורה, וללמד אותו על קבלת השונה. ברני הדינוזאור לא צריך לעשות את כל העבודה בשבילך, יש לו מספיק על הצלחת גם ככה. אל תדאג ברני, אני בצד שלך. זה פה?
וכאן אני לא יודע. ואם הבן שלך הומו, לראות הומואים אחרים יכול לגרום לו להרגיש פחות לבד, כי הוא רואה עוד אנשים כמוהו. אתם יודעים, הדבר שקומיקון נוצר עבורו. 6! למה הם צריכים מצעד בכלל? מה יש להיות גאה בלהיות הומו? ולמה דווקא בירושלים? מצעד הגאווה הוא מצעד הגאווה, כי לסביות, הומואים, טרנסים, ביסקסואלים, אמינים וקווירים מתמודדים עם אפליה, בושה ודיכוי כל יום מצד החברה. ושמתם לב למילת המפתח? בושה. רק עצם העובדה שאנחנו בכלל צריכים לעשות סרטון כזה, שבו אנחנו צריכים להפריך את הטענות המגוחכות האלה, מוכיח עד כמה המצעד הזה חשוב. ואם המצעד הזה מעצבן אתכם, למה? הוא לא קשור אליכם. המצעד הזה נועד לגרום לאנשים שמופלים בחברה כל יום להרגיש קצת גאווה במי שהם. הדרך היחידה שבה המצעד הזה נוגע לך היא בכך שהיא מראה לנו כחברה שהאנשים האלה קיימים, הם לא צריכים להתבייש בעצמם, והגיע הזמן שנתרגל לזה. ולמה המצעד הזה דווקא בירושלים? כי ירושלים לא שייכת לקהילה אחת בלבד, ואם אנחנו צריכים לשלול זכויות מהקהילה הלהט"בית כדי לכבד קהילה אחרת, זה לא כבוד, זו אפליה. כל מה שאמרתי כאן לא מתחיל לגרד אפילו את פני השטח. הייתי מאוד רוצה לדבר על הקהילה הביסקסואלית שלא מקבלת הכרה בכלל, על הקהילה הטרנסקסואלית שלא מקבלת כבוד בסיסי בגלל בורות מתקדמת, על הקווירים והאמיניים, אבל כמו שאתם יודעים, לאינטרנט יש יכולת ריכוז של סנאי על קריסטל מת, אז לא היה לי זמן לדבר עליהם, ואני מקווה שיום אחד אוכל לדבר עליהם יותר בהרחבה. אני מקווה שגרמתי לכם לשנות קצת את התפיסה שלכם בנוגע לקהילה, ואם אתם בכל זאת מתעקשים לנקוט בעמדות הומופוביות, אז אני סבבה לגמרי עם זה, רק תעשו את זה בבית שלכם, אני לא צריך לראות את זה. פרו לנו על השאלות שנתקלתם בהם, או אם יש לכם שאלות משלכם, ושתפו את הסרטון הזה. או שלא, לא אכפת לי. אני משקר, אני לגמרי צריך את זה, בבקשה, שתפו את הסרטון הזה, בבקשה, אני כבר צריך את זה, האיגוש לי כבר שברירי, בבקשה.